נולדתי באדיס אבבה באתיופיה. ההורים שלי הבינו שאנחנו צריכים לעלות לארץ. אני עד שלא הגעתי לארץ אפילו לא ידעתי שאני יהודי. התגייסתי לצבא כמו כולם. פרצה מלחמת לבנון השנייה, ואנחנו כמו כל צה"ל הוקפצנו לצפון. מחלקה שהייתי איתה נקלעה למערב של חוליית חיזבאללה. אני היחידי שנפצעתי בין בינוני לקשה. אני חושב שעם כל הלבטים, עם כל הקשיים, לעלות לארץ זו החלטה הנכונה. וצריך לעשות את זה כמה שיותר מהר. זה הבית שלנו.